חשבתי להתנסות אולי עם גבר וזה להציע לכם. חבר'ה, וולקאם טו בסרטון החדש של סובה. היום אני הולך לצאת מהארון. זה הולך להיות אחד החזקים, חבר'ה. אני מקווה שכבר שמתם את הלייק המלכותי שלכם, אתם כבר רשומים לערוץ, וכמובן, כמובן, כמובן, הדלקתם את הפעמון. חבר'ה, אחרי הפתיח, מתחילים. Let's go. היי, מה נשמע? קוראים לי דימה. איך קוראים לך? אחמד, נעים מאוד. תקשיב, אני פה חדש בתל אביב וזה, אז קצת מוזר, אבל חשבתי אולי להתנסות עם גבר וזה, אתה יודע, לצאת מהארון. רציתי לדעת, אולי אתה בעניין, אחי, וזה. לא, תודה רבה. לא? בטוח? בטוח. טוב, אולי כל מקרה אתה... 100% מוותר. 100%, תודה לך. טוב, סגור, אחי. גבר, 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 גבר. זה פרנק ליוטיוב, אחי. אנחנו מצלמים פרנק, אחי. איזה פרצוף נתת, אחי. לא, עזוב אותי, עזוב אותי. בוא, אחי, אני חדש פה בתל אביב וזה, ווואלה, חשבתי היום להתנסות, אחי, עם גבר וזה. חשבתי אולי להציע לכם, אולי אתם בעניין וזה. אני רואה שתי גברים הולכים ביחד וזה, אז חשבתי... לא, אתם לא בעניין? למה? לא? אני דתי, אין לי כיפה. אתה דתי? כן. אז אתה... אני לא. אתה בטוח לא? כן, אני בטוח. טוב, אני אנסה את המזל שלי וזה. אולי מישהו רוצה להתנשק איתי היום. אתה לא רוצה להתנשק איתי, אחי? איתי מתן. לא, הכל בסדר. לא, בטוח? הכל בסדר. טוב, סבבה. תודה. חבר'ה. פרנק ליוטיוב, אחי. היי, מה נשמע? טוב. שמי דימה, מה שמך? זה מתן. מתן ו? רן. נעים מאוד, חבר'ה, זה, תשמע. ככה לא מזמן עברתי לתל אביב ואמרתי לעצמי שאני מוכן לצאת מהארון, אחי, ואולי להתנסות וזה, אז חשבתי אולי לשאול אותך, אולי אתה בעניין. הוא בעניין. הוא בעניין? אני לא. אתה לא? לא בטוח? כי תשמע, הכל טוב. כבוד לך. כן? כן, בטח. סבבה, אחי. לא, רגע, אתה בטוח שאתה לא רוצה לנסות? אולי זה קיצה? לא, אתה? מה? אני בדיוק מעוניין, אחי, להתנסות עם גבר אולי, זה, מה אתה אומר? מה, לא? לא הולך? באמת, בטוח שאתם לא רוצים? כאילו, אולי שלושתנו וזה? נראה איזה סרט? חבר'ה, זה פרנק ליוטיוב. טוב חבר'ה, עכשיו יש לכם את השנייה המלכותית שלכם לכתוב בתגובות יוצא מהארון ולהמשיך לצפות. תהנו. אפשר לכם שנייה? אתם נראו עברית? כן. אני חדש פה בתל אביב, קוראים לי דימה. אוקיי. ותשמעו, אני חשבתי להתנסות כזה, אתם יודעים, בתל אביב, כולם כזה בסבבה, חשבתי להתנסות אולי עם גבר. מה אתם אומרים? מישהו אולי אתם בעניין? לא, אני אישית לא, אבל אתה יכול למצוא פה בן אדם שלישי בעניין. כן, זהו, חשבתי אתה, אולי אם אתה, אני לא שופט. בבן אדם השלישי אתה בטוח תמצא. כן, אני... יא מניאק. זה פרנק ליוטיוב, חבר'ה. איך הוא ישר מחפש את המצלמה? אני אגיד לך שבאתי משם, ראיתי אותה מצלמת. ואז אתה בא אליי, אני רואה את הסרטונים האלה קל, כן? עוד, אני חדש פה בתל אביב וזה. ותשמע, אני יודע שבתל אביב זה כזה קליל וזה, אז אמרתי, אולי אני אנסה להתנסות עם גבר, אתה... לא, אחי. לא, אתה לא בעניין? לא. בטוח? 100%. אוקיי, אתה נראה כזה מנופח, אמרו לי פה בתל אביב, כל המפתחים וזה. לא, אני בנות וזה, אבל תודה. בנות? כן. לא, כי אתה נראה חתיך וזה... אני חתיך שלי, אבל... וואי, אני מרוח לך בשמן כזה, לא? לא, אחי, לא. טוב, בסבבה. אח שלי, זה פרנק ליוטיוב. אוקיי. איזה רציני, לא. אחי, הבנתי מה אתה רוצה. איזה אחי. איזה שאלה, אני פשוט חדש בתל אביב, ושמעתי, אתה יודע, הכל פה זורם וזה, ובדיוק יצאתי מהארון, אז חשבתי אולי לשאול אותך, אולי אתה בעניין וזה. גייז כאילו? אה? בר גייז? לא, אולי אתה בעניין כאילו. אני גיי? כן. לא, אני לא. לא? לא. לא, לך זה, אני חשבתי זה, גבר עם כלב וזה, הכי מושך כזה ב... לא, שתחרר מהסטריאוטיפים, זה לא ככה. לא, טוב, סבבה, ניסיתי אחי, אתה יודע, תודה. אחינו, רגע. אנחנו מצלמים פרנק ליוטיוב. זה לא באמת, אחי. תדבר, אחי. ושמעתי, אתה יודע, הכל פה זורם, קליל כזה, אז... חשבתי להתנסות אולי עם גבר וזה, להציע לכם, אולי אתם בעניין. תודה. בטוח? לא, כי ראיתי שני גברים, אחי, חשבתי זה. לא, אתם רק חברים? טוב, סבבה. אנחנו מציינים, אבל אני מעדיף רק אותו, לא. באמת? רק אותו? לא, אתה בטוח שאי אפשר אולי, אולי כולנו? לא. סתם, חבר'ה, בואו לפה, אתם נרחצת, אחי, זה פרנק ליוטיוב, אחי. רגע.
חבר'ה, אני מקווה שנהניתם מהסרטון וזה היה כל כך מטורף בשבילכם כמו שזה היה בשבילי. חבר'ה, התגובות היו מגניבות וכמובן שלא שכחתי אתכם. חבר'ה, אני מזכיר לכם, יש את הפרויקט החדש שלי בעצם שאני עובד עליו ואתם מוזמנים לשלוח לי סרטונים של הכביכול יכולות מיוחדות שלכם ולנסות אולי לצפות בסכומי כסף יפים מאוד. יאללה חבר'ה, כל יום חמישי, סרטון חדש, זה הייתי סיובה, ביי.